שומעים מכל המקומות שאפילו אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, כמו שומעים פעמוני גאולה, מראים התרחשויות מוזרות מהעולם. בשנה האחרונה, מספר נהרות במלאבי ואינדונזיה שינו את צבעם לאדום. מחזה נדיר, הים הכספי בקזחסטן נצבע באדום באופן מסתורי. דבר, אחת מעשר המכות, כולנו יודעים, הדבר הזה כיום מכה בכל העולם. ואם לא די בכך, יש מדינה שקיבלה שתי מכות מתוך עשר המכות ביחד, איראן נאבקת קשות במכת הארבה. לאחר שקופים תועדו ברחובות תאילנד, חזירי בר בערי איטליה וצבעים ביפן, כעת גם בארצות הברית משתפים התושבים בהשתלטות חיות הפרא על הרחובות. בקולורדו, תושבים תיעדו פומות ערים, חיה שבקושי נצפית, מסתובבות ממש בסמוך לבתי הקרקע של העיר המפורסמת. גם בספרד, ממש כמו באיטליה, התושבים התחילו לתעד חזירי בר ענקיים שמתהלכים בכבישים. בהודו המצב גרוע יותר, כאשר מתקבלים דיווחים על כמות גדולה יותר של טיגריסים המתקרבים לערים ולא רק לכפרים, מכת ערוב, פלא בעולם כולו. ועוד מקומות בעולם דיווחים מאוד תמוהים על דברים שקורים ומתרחשים. אבל גם בלי זה, כל אדם שחי היום, פתאום רואה שהעולם עבר תנודה כזו, זעזוע כזה גדול, מרגישים שיש כאן כוח עליון שמדבר איתנו דרך המציאות הזו. ואדם צריך לפתוח את העיניים ולשאול מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. בפרט שבחזל כתוב על פורענויות שיהיו לפני בו הגאולה, בין השאר יש תיאור שמאוד מקביל למה שקורה היום. וכשעצם הדור הזה שרואים קיבוץ גלויות לארץ ישראל, וכל הסימנים שנאמרו על התקופה שלפני ביאת המשיח, מי שרוצה יכול לראות בהרצאה שנקראת נבואות אחרית הימים, שנמצאת באתר הידברות, שם הבאנו את כל הסימנים שנחשבו הזויים בעבר, וכולם התגשמו בזמננו ב-70 השנים האחרונות, מאז שעם ישראל חזר כאן לארץ. כל אדם שיש לו אמונה בבורא עולם ובתנך, פסוקים מפורשים בתנך שההיסטוריה מחולקת לשתי תקופות. יש זמן העבודה ויש זמן קבלת השכר. זמן העבודה זו התקופה שלנו, שיש לנו יצר הרע וניסיונות והתמודדויות. זמן קבלת השכר זו התקופה שנאמר בישעיה, והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית השם וראש ההרים, ונישא מגבעות ונהרו אליו כל גויים, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. כתוב שלא יהיה מלחמות באותה תקופה, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. ולמי שיש תנך כדאי לפתוח שם בישעיה. בהמשך הפרק כתוב עת אלפים, שתי המילים שאחרי מי שיהפוך את סדר האותיות, קורונה בתבל, סין נמצאת שם בדילוג אותיות, ממצאים מדהימים של טל חן, יהודי יקר, שמצא את הדברים האלה. אתה רואה, כל זה מתחבר יחד על אותה תקופה. אז לקבוע מסמרות אנחנו צריכים להיות זהירים. הגמרא אומרת טיפח רוחן של מחשבי קיצים. אתה מחליט משהו, אחרי זה אם טעית במשהו, בלבלת את כולם. אבל לעורר את עצמנו להתבוננות ולצרף את הלב עם השכל והמחשבה ולקבל קבלות אמיתיות של שינוי, של עלייה, של התחזקות. יש פסוק, לב יודע מרת נפשו, אדם יודע מה הוא צריך לתקן. יקבל על עצמו את הקבלות להתחזק בכל דבר, בלשון הרע, בחסד, בנתינה. עכשיו שנמצאים בבית, לנצל את הזמן טלפונים, לבקר מבוגרים זו בעיה שלא להדביק אותם, אבל בטלפון, עידוד, תמיכה, דודים, סבים, סבתות, אנשים מבוגרים, לומר להם, סבא, תן לי עצה מהחיים שלך. אדם יכול להיות מופתע כמה יכול לקבל חוכמת חיים מהאנשים המבוגרים. אז לנצל את הזמן להתחזקות, לעלייה, יש עכשיו גם מיזם נפלא מאוד בהידברות, שכל אדם יכול לבקש חברותא הטלפונית עם עוד שניים מחבריו ורב. אנחנו עושים כל יום רבע שעה, לומדים ביחד בקבוצה של הוואטסאפ, יכולים לדון, לדבר, רבע שעה לומדים ביחד. כל מי שרוצה להצטרף יכול להתקשר להידברות, יוזמה נפלאה, וזה דבר שבאמת כדאי לאמץ אותו, כמה שיותר להתחבר לתורה למצוות.